אני חושבת שאנחנו בפנים. בהחלט. איזה כיף. זהו, אנחנו בשידור. אנחנו בשידור. אנחנו עוד לא התחלנו, כי התחייבנו על 11 שלי ו-9 שלך, זה 6 דקות, אבל אנחנו בשידור ואנחנו לייב, וזה הזמן, קיקי, אם הוא רוצה לשתף בקבוצות וכזה, אני אעשה את זה אחרי זה. מה שלומך? מצוין, עד כמה שאפשר, כן, בימים אלה. בהתחשב ב. לגמרי. ימים מהסוג המאתגר. כן, אבל מתחילים להרגיש קצת את האוויר נפתח. יש הקלה. חוזרים למסלולם. יש הקלה. לגמרי. יש הקלה. רק צריך טיפה להתפלל, שנשמור את זה, איך אומרים, במודרייט, במתון, כדי שלא נביא על עצמנו עוד איזה ברכות כאלה ואחרות. ללמוד לחיות עם זה קצת, ולהישמע. אבל זה פגע, נכון? זה פגע. זה פגע בכל מיני רבדים של עשייה, של... זה עשה את הנזק שלו. זה עצר הכל בבת אחת, בייחוד לנו, לאומנים. זה ביום אחד, הכל נפסק, ואנחנו האחרונים שגם נחזור, אז גם דאגה, אנשים דואגים עד היום. לשמחתי, היומן שלנו מתחיל להשחיר שוב, הוא נהיה פתאום לבן, מתחיל להשחיר לאט לאט. טוש לבואה, אומרים בצרפתית טוש לבואה. גם. כן, איזה יופי. איזה יופי, תקשיבי שלומית יקרה. השעה 11 בבוקר של לוס אנג'לס, זה אומר 2 בצהריים של ניו יורק והסביבה, ו-9 בערב בירושלים, עיר הבירה וסביבותיה. ואני רוצה להגיד בוקר טוב, ובוקר מקסים ומרגש לי, שאנחנו, יש לנו את העונג לשוחח עם שלומית אהרון. בוקר טוב, לילה טוב. בוקר טוב וערב טוב אצלנו. נכון. ותודה שתתת לי את האפשרות ככה לעבור את האוקיינוס בלי לעלות על מטוס, כי אי אפשר היום את זה. ככה, אנחנו מדלגות מעל. לגמרי. איזה כיף. תקשיבו, אני בזה עכשיו וידוי. אני הרי לא נערה כבר, לצערי, או לא. למה? יש לנו ניסיון חיים ש... כן, זאת הבקשה האולטימטיבית לקבל את הראש של עכשיו עם הגיל של אז, אבל זה, את יודעת, זה דמיוני. אבל אני גדלתי על זה. אלה היו השנים ששלומית אהרון, עם השלישייה, עם שלושת הגברים מאחוריה, עמדה בפרונט בטלוויזיה, וכולנו ככה, את יודעת, עם עיניים... ואז כשנולדה לך ילדה ש... כנראה שעשינו משהו טוב, כי גדל טוב. מצוין. עשיתם מצוין. ואז אני זוכרת שסיפרו לי שנולדה לך ילדה וקראת לה טליה. או טליה, או טליה. טליה. אני התעקשתי על טליה, ואני מבינה שאצלך התעקשו על טליה. טליה, אני זה טליה. אני אפילו לא יענה כשמישהו יקרא טליה, כי אני לא יודע שזה אני אפילו. כאילו, עד כדי כך זה... כן, את כל המורות של טליה שלי. טליה. מורות? כל אחד באסוציאציות שלו, את יודעת. נכון. אני חווה את זה עם שירה, לי יש שירה. והגיעה לפה והיא שירה, אבל היא שירה. נכון. זה כל המילאלים והמילרעים. לגמרי. בואי נתחיל מההתחלה. בואי נתחיל מהצהוב. בואי נתחיל מזה שאת ילדה תל אביבית. את נולדת בארץ, נכון? אני נולדתי בארץ, בתל אביב, כן. ילדה בשכונה תל אביב. ארלוז הרוב פינת אבן גבירול. כן. בסנטר של הסנטר. לגמרי. אבל בצריף, עם שירותים בחוץ, ונחשים שמסתובבים על הגבעה. הוריי הם היו ניצולי שואה שבאו לארץ מפולין, ושמו אותם שם, ככה בצריף הזה, ושם גדלתי עד גיל 5, ואז המשכנו ללדוד בתל אביב, קצת רמת גן, אבל אני תל אביבית. כן. מתי ידעת שאת אוהבת במה? מתי הבנת שאת מוכשרת? מתי אמרו לך, שלומית, את נהדרת? איך זה מתחיל? לא יודע, קודם הייתה לי הידיעה שאני שרה, שאני זמרת מאז שאני זוכרת את עצמי, אני זוכרת בכיתה א', ואפילו בגן, שיש לי את הידיעה הזאת שאני שרה, ומקשיבים לי. עוד לא ידעתי אם אני שרה טוב או לא טוב,
אבל ידעתי שזאת המהות שלי, ועם זה הלכתי כל החיים, לא הייתי צריכה לבחור, למזלי, כאילו, הייתה לי, הדרך שלי הייתה לי מאוד מאוד ברורה, לא תמיד קלה, אבל ברורה, וזהו, אז יש לי גם אמונות, את יודעת, שכל אחד בא בשביל לעשות את השיעורים שלו, ופה יש לי את השיעור שלי, שקשור לגמרי למהות שלי. לגמרי. זה באמת אדם ויעודו. וכשאתה גם עוסק במה שאתה מיועד לו, או נועדת לו, מסתבר שאתה לא כל כך עובד, כי אתה פשוט אוהב כל יום, כל היום את מה שאתה עושה. לגמרי. אתה אוהב, אבל כן, עם ההתבגרות, באמת הבנתי שיש פה הזדמנות גם לאיזושהי עבודה. עבודה נפשית, עבודה רוחנית, התמודדות מסוימת. עם דברים, בדרך המקצוע, אני יכולה להתמודד איתם. זה נורא ברור, כאילו, לא תמיד הכל, קצת לא כל השבילים מאוד... אבל הם היו ברורים, היה לך את הגיפטד שלך, הלכת עם זה קדימה, ואז את נערה. מה? ואז את נערה בתל אביב. כן. ואז את מתגייסת. כן, עוד לפני שהתגייסתי, למדתי בתיכון רננים, שזה כמו התל מיילים של היום. הייתי במגמת הדרמה, והיה שם יגאל בשן, והקמנו צמד, והופענו כשנתיים כצמד. בעצם התחלתי את הדרך המקצועית שלי בגיל 16, מיגל בשן, שלצערי לא איתנו היום. ועוד תכננו לעשות דברים, וזה כבר לא יקרה. הערת ביניים, סוג האובדנים שאתה לא מבין למה הם קרו. כאילו, מאיפה זה בא? לגמרי. אוקיי. הוא עוד יכול לעשות כל כך הרבה דברים. הוא כאילו עוד היה, עוד היה באמצע, באיזשהו תהליך, נכון? לגמרי. וגם לנו ביחד, היו לנו מפגשים ותכננו, מאוד אהבנו את המפגש המחודש בבגרות דווקא, כי שנים היינו כל אחד בדרכו, ופתאום ככה בא לנו ככה, הייתה איזו סיבה והתחברנו וככה מאוד מאוד רצינו לעשות דברים ביחד, ואיזשהו כאילו הזמן נסמס את זה. לצערי זה לא הצליח. אבל הופענו כשנתיים, וזאת הייתה תחילת הדרך של שנינו, וההתרגשויות הראשוניות של המקצוע, החוויות, הקושי, הכל בצמחה, הכל היה שם, התחיל שם בעצם. ואז התגייסתי לצבא, ולפיקוד צפון, ואני ללהקת פיקוד המרכז. שלפו אתכם ללהקות? כן. כן, הלהקות הצבאיות. זה באמת הייתה הדרך להתחיל אז. זה היה כמו הכוכב נולד של היום. The Voice בשנות ה-60-70, כן. לגמרי, אז זה, שם עבדתי באמת, זו הייתה תקופה מאתגרת מאוד, עבדתי עם האומנים הכי גדולים של היום, שלום ברבא, עומרי צאן, ניצה שאול, שם טוב לוי, רבים וטובים. עם יאיר רוזנבלום כמובן, ועבדנו עם משמר וחיים חפר, והיה לנו ממש כאומנים, באמת טיפחו אותנו, זאת הייתה חממה כזאת, ממש בסדנה כזאת גדולה, לקראת החיים. נשמע מה זה כיף, אני שומעת פאשן, תשוקה בקול שלך, כאילו זה כאילו, היו שנתיים של להיות עמוסה וקדושה באומנים, בטיפוח מוזיקלי, כאילו את מדברת ואני מרגישה את ההתרגשות שלך. לגמרי. זה היה ממש תחילת ההתרגשויות של העשייה האומנותית שלי, כן. את יודעת מה, אני ושם קיבלתי את הסולואים הראשונים שלי, יש לי אהוב בסיירת חרוב. זה מה שרציתי להגיד לך. אני זוכרת בבית של ההורים, אני זוכרת את היש לי אהוב בסיירת חרוב, ואת עומדת ככה צעירה ויפה ושרה, ומבחינתי דאז, זה כאילו היה שיר רומנטי. אני זוכרת שהסתכלתי עליך במין, תקשיבי, זה כאילו, זה פשוט תחנת היסטוריה אצלי. זה פשוט תחנה בהיסטוריה שלי, זה היה שיר רומנטי בעיניי. נכון, זה היה שיר מאוד מאוד רומנטי, בהחלט. אבל מה שהשיר שכל נשאר איתי והלך איתי כל השנים, זה דווקא הימים האחרים, שזה שיר תקווה לימים טובים יותר, הוא אקטואלי עד היום, אז הוא באמת הולך איתי מהופעה להופעה בכל מיני... עיבודים, שם אני מוצאת את עצמי ממש מבחינת האמירה שנשארת לתמיד. תראי איזה טיימליין, תראי מה כוחו של שיר שלא נס לאיכו.
הולך איתך לאורך הכל. איזה כיף. וזה יפה, גם שורים שהולכים לאורך שנים, היופי, שהם פתאום משנים גם את המשמעויות שלהם, ומקבלים משמעויות חדשות, בהתאם למה שקורה. פתאום אתה מסתכל עליהם מאיזו זווית שונה. מדהים, מדהים. איזה יופי. אז נגמר הצבא, נגמר הצבא, נגמרה להקה, ואת משתחררת, חיילת יפה, צעירה ושובבה. לא שובבה, אבל צעירה. ראו כששרת ילדה שובבה וכיפית ונעימה כזאת. היא הייתה בגלל שובבות. על הבמה הייתה בגלל שובבות, כן. אוקיי. האמת היא שאני רציתי להיות תמיד זמרת בתיאטרון. זה היה החלום שלי. ואז אחרי הצבא הלכתי לתיאטרון בימות, והשתתפתי בהצגה מוזיקלית, מחברות החשק. ואחר כך עשיתי עוד כמה הצגות מוזיקליות, עד שאמון ברטזון, המפיק האגדי, הכיר לי את שלושת הבחורים, עמיתי ויובל, והקמנו את הכל וחבילי, וזה היה עוד רגע מכונן, ככה שלפני ואחרי בחיים. מתי זה היה? בשנות ה-80? מה זה היה פחות או יותר? 75. הרבה שנים. אל תגידי לי בת כמה היית. 75. אני אגיד, הייתי קטנה, אני אגיד לה. הייתי בת 12. אוקיי. אני ילדת 63, הייתי בת 12 ל-75. אבל בגלל שההורים שלי מאוד ישראלים, מורים לריקודי עם, וכאילו, אני באה עם בית מאוד של משרד החינוך וכזה, אז כאילו המקום של המוזיקה הישראלית העכשווית היה כל כך גדול, שכאילו זה מה שחווינו בבית. היה לכם מקום, תקשיבי, היה לכם מקום של כבוד אצלנו. חד משמעי. אז בזכותכם כזה הלכנו ככה יותר בקלות. כמה זמן זה היה? כמה זמן היה הכל עובר חביבי? אנחנו הופענו יחד כ-15 שנה, ואז פרשתי ל-15 שנה. ואז עשינו איזה ריוניון כזה לכשנתיים, והשנתיים האלה נגמרו, ועכשיו אנחנו ממשיכים להופיע מדי פעם. זאת אומרת, זה לא עיקר העשייה שלי. כן, איך נדבר על העשייה העכשווית? תכף אנחנו נגיע לעשייה עכשווית, אני רוצה אבל לקטע של בחירת השם. תראי איזה שם צברי, כזה ישראלי כזה, הכל עובר חביבי, כאילו, מי בחר? אז קודם כל זה אהוד מנור בחר, אבל הוא לא בחר שם ללהקה, כי אנחנו בעצם כשהתחברנו, לא הקמנו להקה, אנחנו התחברנו כדי לעשות מופע, מין הצגה שהיא שירי שנות ה-50 בארץ ובעולם, עם פרודיות ו... קצת משחק, ואחד השירים היה שיר של יפה ירקוני, הכל עובר חביבי, זה היה שיר שלה משנות ה-50. חביבי, הכל עובר חביבי, נכון. זה עוד מפתיע לנו שנקרא למופע הזה בעצם, שם הכל עובר חביבי. אני חושבת שאם היינו מקימים להקה, לא היינו אולי קוראים לזה הכל עובר חביבי, ואני באמת לאורך כל השנים, כל הזמן אמרתי, בואו נשנה, בואו נשנה. אבל זה כבר כל כך תפס, כמו הגשש החיוור שהיה מוזר בהתחלה, והתרגלנו לזה, ואי אפשר לשמוע את זה אחרת. וגם אני התרגלתי. וגם מה שאת סיפרת לי על אבא שלך, שירגיש תחושות מסוימות לגבי השם הזה. זה צברי, זה כאילו משהו, במיוחד ההודעות של ההורים שלנו, שהוא קיבוץ גלויות, כל אחד ממדינה אחרת הגיע, בשנות ה-50, 40, הכל עובר חביבי ים כמו איזה גאוות יחידה, כאילו, להקה ישראלית, היה שם משהו כאילו עם שורשים, את יודעת? כאילו, יש לזה משהו. אז זה, תודה לך, כי זה סגר לי לגמרי מעגל. אז יופי, סוף ששוחחנו שלומית. כן, כנראה שמה שצריך להיות קורה, וצריך לשחרר שם. נכון. איזה יום. תגידי לי, התחושה ביוניון, בחידושים האלה, כמו שטיסלם עשה וכוורת עשו, וכל מיני להקות עושים ככה איזשהו חיבור לאיזה שנה, שנתיים, יוצאים באיזה זה, מה זה עושה בפנים, כאילו זה, איפה זה תופס אתכם? כל אחד בחיים במקום אחר. החיבור מחדש, אחרי 15 שנים האלה. זה היה מאוד מעניין, כי אני, כשפרשתי מהלהקה, אמרתי לעצמי, אני רוצה ללכת לעצמאות, כי היינו מאוד מאוד תלויים אחד בשני.
ואמרתי לעצמי שאם אני אחזור אי פעם לחביבי, זה באמת אחרי שכל אחד מאיתנו יבנה את שתי רגליו, ונבוא לחוויה חדשה מתוך עצמאות ולא מתוך תלות. וזה מה שקרה באמת אחרי 15 שנה, אחרי שעשיתי המון דברים לבד, הרגשתי שאני יכולה לעשות את זה, ובאמת היה לנו איזשהו מפגש, זה היה אמביוולנטי, כי מצד אחד זה היה מפגש של אנשים בוגרים כבר, ונורא נהננו מזה שאנחנו יכולים עם זה וגם בלי זה, שאנחנו לא תלויים בזה, שאנחנו באמת באים מתוך שמחה וכיף להיות ביחד. אחרי שנתיים גם גילינו למה נפרדנו בעצם. זאת אומרת, מישהו הזכיר לכם. מישהו הזכיר לכם. אז הבנו למה נפרדנו, ולמה אנחנו צריכים להיות ביחד מדי פעם, ולא באיזושהי תלות אחד בשני. ולהישאר חברים? לגמרי. להישאר חברים, אחד לעבוד. יובל דור הוא אבי ילדיי, כך ש... כל השנים בקשר נפלא, כי קירות שתינו הנהל האישי שלי, שנים רבות. נכון. אנחנו במאמי, אני נפגשת בהופעות מדי פעם. זה יפה. זה חברים לחיים כזה, את יודעת, זה... לגמרי, תראי, כל ה-15 שנה שהיינו ביחד, זה היה כמו משפחה. זאת אומרת, היינו באיזשהו עולם, עולם סגור משלנו, והילדים שלנו גם נפגשו, והייתה איזו תחושה שבעולם הזה שלנו יש לנו הכל, שאנחנו לא צריכים שום דבר מבחוץ. זה היה באמת חיים שלמים, וזה באמת מטען שנשאר כל החיים, משפחתי לגמרי. לגמרי. איזה כיף. זה נשמע כל כך מחמם בלב, כאילו משהו, איזה כיף, נהדר. אוקיי, אז בואי עכשיו נדבר למשל על ה-15 שנים של ההפסקה, ואחרי זה כבר הזכרנו את הריאוניון, ואחרי זה נדבר על מה שאת עושה היום, לפני שהקורונה הורידה לך את כל העניינים, ותכף נראה סיפור איך מחדש. אז ה-15 שנה של אחרי שהתפרקתם, מה קורה שם? אני יצאתי, לא ידעתי למה אני יוצאת, ידעתי רק שאני רוצה לצאת. וזה היה צורך כל כך חזק, שאפילו לא היו לי תוכניות ספציפיות. ויצאתי והרשיתי לעצמי לחפש את עצמי מחדש, ממש מאפס. לעומת זה שציפו ממני כאילו להמשיך את חוויית חביבי, אני הרגשתי שאני רוצה לפרק משהו, להתחיל משהו מתוך חוויה מאוד מאוד אישית. אז הוצאתי דיסק שעשיתי עם לואי להב, מאוד מאוד אישי, אישי ואהובי, קוראים לדיסק הזה, ועשיתי מופע עם ירוסלב יעקובוביץ'. נכון. נכון, אני זוכרת. בארצות הברית, כן. שנתיים, אהבה וסקס קראו לזה. מאוד אהבתי להופיע איתו. ואני חושבת שבאיזשהו, בשלב הזה, איפשהו הכרתי את יבגני שפובלוב, שהוא זה טנור ישראלי שבא מרוסיה. טנור מדהים. כן. איכשהו נוצרה בינינו כימיה, והתחלנו להופיע כשנה באירופה, בקהילות היהודיות, וכשבאנו לארץ, ככה הוא הביא את החומר שלו, ואני את שלי, ובלי תכנון גדול, אלינו מופע שמיד סחף, וסחף אותנו לשבע שנים של הופעות בארץ ובעולם. ובשבילי זה היה כיף גדול, זה היה חיבור של אופרה, ו... מוזיקה ישראלית, הוא כמובן האופרה, ואני מוזיקה ישראלית, וקצת, הוא קצת התחבר לשירים שלי, ואני קצת לאופרה, שיש לי אותה בגנים, אני לא זמרת אופרה, אבל לאימא שלי, אימא שלי הייתה זמרת, והיה לה כל סופרן אופראי מדהים. האוזן שלך הייתה חשופה כבר לדברים כאלה. כן, לגמרי הייתה חשופה, ואני זוכרת שבנערותי באופן מושכל, אמרתי לעצמי שאני לא רוצה ללכת לכיוון הזה, רציתי ללכת לכיוון של שירה יותר ישירה, יותר קלה, ולקחתי את עצמי לכיוון אחר, ולתיאטרון. אבל את יודעת, זה ישנו איפשהו בתוכי, וכנראה גם ביכולת. אז עם יבגני באמת קצת שיחקתי, שרתי קרמן ואדאג'יו, וקצת שיחקתי באופרה ונורא נורא נהניתי. וכשיבגני עזב את הארץ, נורא אהבתי את זה, אז רצינו להמשיך את זה. עשינו מופע עם שלושה טנורים מהאופרה הישראלית. זה לא רעיון, שירים קצת אחרים, וגם איתם
הופעתי המון שנים, ועדיין מדי פעם יש לנו, כבר יש בלוח החדש של אחרי הקורונה, מופע עם חביבי ותנומים ביחד. איזה יופי! כולכם מוזמנים. איזה גם... כיף! אבל תראי מה אני שומעת. אני שומעת בעצם שמבחינה מוזיקלית את פתוחה, את כאילו מסכימה להכיל. זאת אומרת, את לא מכירה את הסוג האנשים שהוא מנהל בנק 50 שנה, או מדובב סרטים 20 שנה. אז כאילו, יש לך את ה... זה מיוזיקלס, זה ארץ ישראלי, זה בא ממקום של קצת שואה, קצת אופרה, קצת יבגני, קצת ברית, כאילו, את מערבבת לך. נכון, לגמרי. האמת היא שבהתחלה חשבתי לעצמי, האם אני צריכה לשים לב לזה, האם זה נכון או לא נכון, אבל החלטתי ליהנות מזה, ואני באמת אוהבת לעשות כל מיני דברים, ולהוציא מעצמי כל מיני צדדים. אז... כן, אולי זה הדבר הזה באמת של השחקנית אולי שבי, שאני אוהבת לחוות כל מיני דברים. מאוד יפה אבל, מאוד יפה, מאוד מעניין, פחות שבלוני, מאוד מעניין. אבל אמרנו כבר בהתחלה שמה שזורם סימן שזה זה, אם זרם ככה עם יבגני בשנייה וחצי וזה, אם זה לא meant to be, מה זה meant to be? זה היה צריך לקרות. כן. איזה כיף. אז אלה היו 15 שנים של עשייה, שלך עם עצמך ושלך בשיתופים כאלה ואחרים, ואז היה החיבור של השנתיים, הכל עובר חביבי, שהיה נחמד מאוד לחזור ונחמד מאוד שוב להיפרד. לגמרי. כן. זאת ההגדרה, לא? כן, לגמרי. וזאת הייתה חוויה חשובה, כי את יודעת, לא כל אחד זוכה לזה, שאת יודעת, לפגוש משהו מהילדות, מהשנים הקדומות, ולסגור מעגל. סגרנו איזשהו מעגל שהיה קצת פתוח. אז זה חשוב מאוד לחיים. מקסים. והקהל מבינה, אז זה היה לי כולם, טוב לכולם. תגידי, יש איזשהו סממן מזהה של גילאים? כאלה שהולכים אחרייך? זה רק זקנים כמוני, או שיש כאילו איך זה... עם השנים, כן, כמובן שהבסיס של הקהל שלנו זה קהל שהולך איתנו, איתי, עם הגיל שלי, שאני זקנה ממך. ו... אז זה הבסיס של הקהל שלנו, וזאת בשבילי תחושה נפלאה, כי זו תחושה של קהל שכבר הם גם כמו משפחה. זאת אומרת, שעברו איתנו חיים, שמאוד מבינים מה אני אומרת, ואני נהנית מהתגובות שלהם. זה הבסיס, אבל כמובן אנחנו מאוד מאוד שמחים שהם מביאים את הילדים שלהם, את הנכדים שלהם, וזה באמת משמח. אבל הבסיס זה באמת הקהל של הגילים שלנו. אוכלוסייה שגדלה עליכם, גדלה, השתנתה, אהבה, התפתחה יחד איתכם, נהדר. וכל אסוציאציות, אתם שומעים שיר, אז יש אסוציאציות של משותפות. איזה כיף. מתי פעם אחרונה היית בארצות הברית? ממש לפני כמה חודשים, חצי שנה אולי, יש לי, קודם כל יש לי מדי פעם הופעות בקנדה ובארצות הברית, בניו יורק, לבד וכל מיני קומבינציות, ויש לי בן שחי שנים בניו יורק, דניאל. דניאל דור, הוא תופף, הוא מוזיקאי, והוא חי שנים בניו יורק. כרגע הוא עזב את ניו יורק בגלל הקורונה, הוא נמצא בניו מקסיקו, אבל הייתי נוסעת אליו הרבה, וגם כשהייתי מופיעה בקנדה או בניו יורק, אז דניאל ניגן איתי, הוא והחברים שלו, לקחנו אותם. אז זה באמת אושר גדול, להתחבר עם דניאל גם על הרמה הזאת של המוזיקה, הוא עשה את זה באהבה, בכיף. אז הוא שייך, הוא ילד של מוזיקה, אני מבינה, הוא ילד מוזיקלי. הוא ילד מוזיקלי, זה היה ברור מהרגע הראשון, כשהוא לקח את הסירים, מתופף, וכבר הרגשנו שזה בדמו, הוא כמוני באמת, הוא לא היה צריך לבחור, זה באמת בחר בו, שהוא בחר בגלגול הקודם, אני לא יודעת. אבל זה היה מאוד מובהק, וזה המקצוע שלו. וטליה. טליה שלי הייתה שנים רבות, היא הלכה במסלול של שחקנית, בבית ספר לאומנויות של הילדים, ובבית ספר אלון, ואחר כך תיאטרון צהל, ויורם לוינשטיין, והיא שיחקה במצגות. ועכשיו כשהיא ילדה את נכדתי יולי, לפני 5 שנים, אז היא פתאום החליטה שהיא רוצה לעזוב את המשחק, והיא למדה להיות מאמנת אישית, קואוצ'רית, ועכשיו היא מאמנת
בעיקר לנשים בהיריון, לפני לידה, הורות ראשונה, ובכלל, היא מרחיבה את עצמה עכשיו, אז זה מה שהיא עושה כרגע, מדי פעם היא לא משחקת. את יודעת? שלומית, שזה אותה, שזה אותו, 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 אותה תקרה, אותו גג, כל המורות, המאמנות, זה, אני זוכרת על עצמי, הרי שנים הייתי מורה, תמיד אמרו לי, את שחקנית מבוזבזת. יש לנו משהו במשחק תפקידים, בנסיעה, יש את זה, זה חלק, זה כנראה זה. זאת אומרת, היא לא הלכה כל כך רחוק ממשחק לקואוצ'ר. היא רק חצתה טיפה את הכביש, היא לא הלכה להיות מנהלת חשבונות. היא נשארה באותה... יש אומנים שמרגישים על הבמה, שמעתי מאומנים גדולים שאומרים שהם מרגישים שמטפלים בקהל בעצם. אני גם מרגישה שנורא כיף לי כשאני משמחת קהל, שאני, שיש איזה קשר שאני מרגישה שאני תורמת למצוקות או דברים ששמחים ממך. בדיוק. שנייה, אנחנו עושות שנייה הפסקה כדי שנגיד שלום, בברלי, היי. אוי, נורית חברה שלי מפה, מאתמול כתבה לי שהיא מתעלפת עלייך, והיא לא תפסיד את הרעיון, אז הנה נורית זה בשבילך. כל מי שכתב מראש שהוא זה, נורית. היי נורית, הנה, זה ספשייל בשבילך נוריתה. וסיגל לוין איתנו פה, וחגית פה, וקיקי איתנו כמובן, ורונית נוסטלגיה, שרתי איתך בילדות כותבת. הנה, את מהירה פה הזה. ולבנת הקטנה פיצקי, את כל הכבוד שאת פה איתנו ממוש. חביבי, הכל עובר חביבי. איזה יופי של זה. רונית כותבת לך מקסימה. תודה, יקרה. רונית כותבת, הכל עובר חביבי, היה משפט המפתח שלי ברגעים קשים. נהדר. אוי, אנחנו נעלה אחרי זה לכולם, תודה רבה, דגנית פה איתנו גם, ועירית, ואנחנו אחרי זה נעלה ונגיד תודה לכולם, באמת תודה רבה. אנחנו נתקדם עכשיו, אנחנו באמצע הזמן עוד מעט, אנחנו רוצות לעבור תודה רבה לכל מי שאיתנו מקסימות. יש לך גל אהבה גדול פה. בואי נעבור לכן. כן, תעברי אחרי זה, תראי איזה חמודות, כמה לבבות את מקבלת. לא שונתת לגמרי, אז אני לא יודעת למי אני פונה ומתי ואיך, אבל... מסתכלת על המצלמה. כן, את מסתכלת על המצלמה, ואחרי כשנסיים את השיחה, את נכנסת ללייב שמופיע בעמוד שלך, וכותבת להם תודה רבה, תודה רבה, קסימות כאלה. כל הלבבות היום טובעת באהבה. איזה כיף, איזה כיף. בואי נדבר שנייה לפני הקורונה, אחרי זה נבין מה הקורונה הפסיקה או לא הפסיקה, רק יצרה איזשהו טיים-אוט כזה, אבל כאילו מה קורה בשנים האחרונות? אני לא שמעתי אותך, מה קורה בשנים האחרונות, לפני הקורונה, כאילו מבחינה מקצועית, מבחינת הרכבים, צדדים, הצגות, שירה, כאילו לאן את לוקחת את עצמך? קוראים הרבה דברים. קודם כל, אני מופיעה אצל גיל שוחט במופעים שלו, שזה גם שילוב של מוזיקה קלאסית ומוזיקה ישראלית, שזה כיף גדול בשבילי. זה כל פעם הופעות ככה שאני מתחילה. וואה, את שוב מחברת, את רואה? כן. את שוב מחברת. נכון. כן, אני מאוד אוהבת שבאים קצוות ויוצרים איזה משהו חדש ואחר. שעטנז, שעטנז. איזה עוד אוהבת את זה. עכשיו נסה להיזכר בכל מה שאני עושה, כי זה באמת המון דברים. לפני הקורונה באמת עצרנו מופע חדש, שכבר עשינו בהופעות עם גלעד אפרת, שהוא מוזיקאי מדהים, שיש לו אנסמבל משלו, ואנחנו הרחבנו אותו ל8 נגנים נהדרים, גם הוא מנגן במופע, והקונספט של המופע הוא שלקחנו שירים ישראלים שנכתבו כולם לפני קום המדינה, ממש עד קום המדינה, שירים מאוד מאוד עתיקים ישראלים, וגלעד לקח אותם ופשוט מישהו כתב שהוא הלביש את ה... הוא צבע את השחור לבן בצבעים, הוא פשוט עשה עיבודים חדשים ובעיניי נפלאים, ואנחנו עשינו פה כמה מופעים מאוד מאוד מרגשים, שאני אישית מאוד אוהבת. נשמע מקסים. וזהו, אז אנחנו מאוד, אז באמת הקורונה עצרה את זה, ואנחנו מאוד מאוד מקווים, כבר יש איזו הופעה מטופטפת להמשך, אני מקווה שהכל יהיה בסדר.
ואני באמת מצפה לזה, ככה. זה הנאה גדולה בשבילי, עם נגנים באמת מדהימים. דרור אלכסנדר הוא הפסנתרן שאני, שהולך איתי כל השנים מחביבי בעצם. אז הוא עובר איתי מהפקה להפקה, והוא גם במופע הזה. אז זאת ההתרגשות האחרונה שלנו, כן. זה בייבי חדש. זה כמו בייבי חדש. זה כמו תינוק חדש. וכל פעם לידה חדשה והתרגשות חדשה וראשונית. אני מאוד גם אוהבת לקחת את הדברים הישנים האלה ולשאיר אותם לא בהכרח מההיבט הנוסטלגי, אלא ממבט של היום על העבר. זאת אומרת, לא לוותר על זה שאני כאן היום בהווה, לא לחזור לעבר, אין לי צורך לחזור לעבר. אבל יש לי כן צורך להתעסק בדברים האלה מנקודת מבט שונה. וגלעד באמת הביא איזושהי נקודת מבט אחרת ושונה. יפה. את יודעת מה עובר לי בראש, אנחנו משוחחות, ואני אומרת, נכון, אנחנו לא נזכיר שמות. יש אומנים שמאז ועד היום שרים לבד, לגמרי לבד. יש כאלה שמאז ועד היום בצמד. ויש כאלה שכל מיני מחפשים ריגוש חדש, הרכב חדש, כאילו לנצח את עצמך, להוציא עוד משהו, בשיתוף של משהו עם ימין, בשיתוף של משהו עם שמאל, בשיתוף של משהו עם שחור, משהו עם לבן, כל מיני מחפשת כאילו עניין, כאילו זה משהו, איזושהי בעירה יצירתית אצלך? כן, אבל אני מרגישה אצלי שיש לי את שני הדברים. אני זקוקה גם ללבד מאוד מאוד, גם לאינדיבידואליות שלי וגם לכלל וגם לקבוצה. אז אני חייבת לאזן את זה. אז אני מדי פעם עובדת עם אנשים ובקבוצה, ומדי פעם אני חייבת לחזור לעצמי ולחפש את עצמי לבד, כמו כשפרשתי מחביבי, וגם מדי פעם כשאני מוציאה דיסק חדש, סולו, מופע. המופע הזה שאני עושה אחרון, זה באמת, זה מופע שלי עם 8 נגנים, אבל זה בעצם אני שם מביאה את עצמי לכאן. אז אני זקוקה גם לזה וגם לזה, לאיזון הזה. עכשיו תספרי לי בסוד שאף אחד לא ישמע, באיזה מזל את? סרטן, לא מרגישים? ואת? הגעתי טיפה חיבור, אבל אני טוב, אני יום האחרון של טוב, אני 21 ביוני, אני אוטוטו חוגגת. אבל את סרטן, את ממש אחריי טיפה. מה את אמרת? אני ב-21 ליוני, אני ביום האחרון של תאומים, ואם את סרטן, את ממש אחריי. כן, אחותי הייתה תאומים, שלצערי נפטרה לפני 3 שנים. וזהו, אני יכולה להגיד שגם אם היא נפטרה, היו לי כמה אובדנים שאני מרגישה שהמופעים שאני עושה, מה שאני עושה עליו ומה, זה עכשיו באמת איזה ריכוז של הרגשות שיש לי בקשר לזה, הקשר שאני רוצה שיהיה לי איתם, המשפחתי, והארץ ישראלי, איך שגדלתי, מוואי, וכאילו אני, בונים ריפוי בשבילי המופעים, אחרי אובדנים מפשוטים. כמה אחים ואחיות הייתם? אז אני אחות אחת גדולה, יחידה. זאת אומרת שאת ואחותך ואמא ואבא, ואבא הבנתי נפטר בגיל צעיר יחסים. הייתי בת 17, כן, בגיל צעיר. ובעצם שמי אהרון זה שמו הפרטי. אני סיפרתי את זה כבר אני בשלב מסוים שהתפרסמתי, אז הייתי צריכה לשנות את שמי הפולני המסובך לשם יותר קליט, ומאוד רציתי להישאר עם השם של אבא שלי. ואז שיניתי לאהרון, אז אבא שלי איתי. מחווה של אהבה. נכון? זה מחווה של אהבה. של אהבה ורצון ככה באמת שהוא יהיה איתי ולחיים. ולפני כ3 שנים שלמה ארצי כתב לי שיר על אבא שלי. שאני כל השנים חיפשתי לשיר שיר על אבא, ולא מצאתי את השיר המתאים. ודיברתי עם שלמה, והוא שמע את קריאת הלב שלי. ומהר מאוד שלח לי שיר שהוא כתב על אבא שלי, זה גם כנראה התכתב גם עם הרגשות שלו לאבא שלו, ואני באופן אישי מרגישה שזה שיר חיי, שיר אהבה ודרגוע לאבא. הוא ידע לגמרי בשיר במעט מאוד מילים לשים את כל מה שאני, הילדה, הבוגרת, המבוגרת,
האבא שלי, ניצול השואה, חוויות שהוא עבר, כאילו, במילים מעטות, הוא ידע לבטא את זה בשיר, כמו שהוא יודע לעשות. בדיוק. דיברנו על כל אחד והייעוד שלו, בבקשה. כל אחד מה שהוא יודע לעשות. תגידי, וגם אמא שלך היא ניצולת שואה? אמא שלי היא ניצולת שואה גם. הייתה באושוויץ, ואיבדה את כל משפחתה שם. אבל היא הייתה זמרת ושחקנית, והיא מרגישה שזה מה שגם הציל אותה, זה הכוח שהציל אותה. והיא שיחקה בתיאטרון יידיש בפולין וגם בארץ. אני עוד זוכרת את המגמה. ושם אני ויתרה על זה, שזה לימד אותי לא לוותר, כי היא ויתרה על זה, אבל אני הרגשתי שהיא ויתרה לא בקלות, שהיא אומן מתוסכל בעצם, באיזשהו מקום. אז הבנתי. אבל היא עוד עזרה לי ותמכה בי, כל ילדותי ולימדה אותי, ונתנה לי את הטון של השיר כשהייתי צריכה. ואני מתגעגעת אליה. כן, ברור, ברור. אז עכשיו בעצם את נשארת לא הורייך ולא אחותך, ואת סוחבת את ההיסטוריה המשפחתית בגאון, כי זה מה שנשאר. אני מרגישה כן, שכאילו הבסיס כאילו כבר לא איתי, ואני, מה שיש לי עכשיו, באהבה גדולה, הילדים שלי, אבל כאילו אני עכשיו בתפקיד המבוגר האחראי, ואני צריכה למצוא את הכוחות בעצמי, בתוכי. כל דור מתחלף עוגן, מתחלף העמוד שדרה. אז כאילו עכשיו... אז זה דבר מאוד נכון, שאני הרגשתי שכאילו איבדתי את ה... עוגנים שלי, ואני צריכה לחפש את העוגן פה ולהיות עוגן באמת לאחרים. אז זאת העבודה הנפשית שלי עכשיו. חתיכת מסע. גם. כן, חתיכת מסע. איזה יופי. אז לפי כל חוקי הקורונה וההחלמה והיציאה לתרבות ולזה, מתי ממלאים אולמות או שעוד לא מדברים על זה בכלל? כבר הודיעו לי שיש קצת הופעות, אני לא יודעת בדיוק באיזה... כן מדברים על הופעות, אבל אני חושבת מתוכנית אנשים. אני לא יודעת בדיוק איך זה יורגן, אבל יש עוד תשומת לב כמובן לקורונה ועל מה שצריך לשמור. אבל כן מתארגנים לזה, לשמחתי, מפני שזה... בשבילנו, לאומנים, זה מכה גדולה מאוד, העצירה הזאת. וכבר התחילו, הייתה כבר צעקה וזעקה. נכון. ובאמת להבהיר לאנשים שאנחנו חיונים, ושאומנות זה לא מותרות, זה החיים. זאת אומרת, התרבות זה החיים. צריך להבין שזה ערך עליון. צריך להבין את זה. כן, זה לא משהו ככה שיוצאים לבלות. זה באמת ערך מאוד מאוד חשוב ש... אי אפשר לקיים עולם בלעדיו, אז באמת צריך לעשות מעל מעבר כדי להחזיר את האומנים. אז אני שמחה שזה עכשיו קצת נפתח. את יודעת לאן זה לוקח אותי, ההתייחסות לאומנות ולאומנות, ולכל המקצועות האלה כאל דבר לא הכרחי. אני זוכרת שכשהייתי קטנה בבית הספר, שהיו קיצוצים במשרד החינוך וויתרו על המורה למלאכת יד, ואימא שלי בתור מורה, ואבא שלי בתור איש משרד החינוך, מנכ״ל, דדדדד, כל הזמן קמה בצעקה הזו שזה לא, אי אפשר להוריד את חינוך גופני ושלח וזה. ילדים צריכים משהו הפגתי, משהו לנשמה, אי אפשר רק אקדמיה. אני זוכרת את הצעקה הזאת בבית בתור ערך של חייב משהו של הורידו את המורים לנגרות, והורידו את המורות למלכת. לאט לאט ככה הורידו דברים שהם של luxury, שהם כאילו מותרות. לקח זמן להבין שזה לא מותרות, לקח זמן להבין שתרבות, לקח זמן שזה חלק. זה הנפש שלנו, ואנחנו יכולים להתמוטט נפשית, כמו שאנחנו יכולים להתמוטט פיזית או כלכלית, וצריך לשים לב. ואי אפשר להגיד, טוב, אז תחליפו עכשיו מקצוע, תעשו משהו אחר. זה הדבר שאנחנו יודעים לעשות, זה הדבר שלנו. לא, אני מוכנה לשמוע ביקורת, אבל ביקורת צריכה להיות עם איזשהו ערך. להגיד למישהו בין 50, 60, 70, ששר כל חיה ועמד על במות תחליף מקצוע, כמובן, כאילו, בוא תחפש איזושהי הצעה אחרת, כאילו. אני
אמירה מאוד ארכאית, שכאילו זה לא מקצוע, שזה כאילו איזה לא משהו כאילו רציני. כמו שתמיד היו שואלים אומנים או זמרים, כן, אבל במה אתה עובד? מה המקצוע? זה מקצוע, כי אתה מקדיש את חייך מבוקר עד ערב, ואתה עושה את זה, כי זה הכישרון שלך, ואולי אחר, הכישרון שלו זה משהו אחר. אז... למה שאלתי אותך על אולמות? ישבנו השבוע או שבוע שעבר והזמנו כרטיסים לביתי לשירה לישראל, לארץ, לקיץ, וראיתו את המבנה של המטוס כדי לסמן איפה את רוצה לשבת, והוא פשוט מונח כמו מפה עם איקסים. ואני חשבתי שכאילו זה כבר כרטיסים מחורים, עד שהבנתי שזה סיסטמטי. כל הכיסאות A פנויים, כל הכיסאות B מסומן עליהם X, ואז הבנתי, לקח לי שנייה להבין, שזה כאילו אחד כן, אחד לא, אחד כן, אחד לא, אחד... כאילו מוכרים כרטיס כן, כרטיס לא, כדי לשמור על איזשהו social distancing, איזשהו מרחק. ואמרתי, אם יעתיקו את זה לדברים אחרים, עכשיו שאני מדברת איך זה עולה לי, לעוד דברים שצריכים מסה של אנשים, אולי זאת תהיה התחלה של היציאה. אז עושים כיסא כן, כיסא לא, כמו במטוס. צריך לצאת מהקופסה ולהיות יצירתיים, כי אי אפשר לא לחיות, אי אפשר להשבית את זה, צריך באמת למצוא רעיונות. ואפשר. כן, באמת צריך לחפש, או אולמות קטנים יותר, או פורמטים קטנים יותר. הילדה שלי אמרה שאחד מהקומיקאים, הסטנדאפיסטים מהארץ, מחר עכשיו הופעה בזום. מחר הופעה בזום בגרושים, באיזה 30, 40, 50 שקל, משהו כזה שזה פה. היא אומרת לי, אמא, אין לנו כרטיס ישראלי, אמרתי לה, נשיג, התקשרתי לאחותי, אבל תראי איזה יופי של יצירתיות, כאילו לעשות הופעה בזום, ואנשים מנסים. זה נחמד, זה מאוד נחמד. אנחנו עשינו הופעה אחת בערב יום הזיכרון, בבית היוצר, הופעה בלי קהל, שזה היה לטלוויזיה, לפייסבוק. כן, זו הייתה תחושה מאוד משונה, אבל... שונה. צריך לצאת מהקופסה, כן. בנסיבות האלה הוא שונה. כן, ואני מקווה באמת שנחזור מהר מהר, ושהכל יתדבר, וימצאו תרופה, ו... חמודה. תגידי לי, ילדה יפה, מה את רוצה לעשות שתהיי גדולה? וואו. האמת היא שאני... אני עושה את החלום שלי. החלום שלי היה תמיד שאני אוכל תמיד כל חיי, עד סוף חיי, להופיע, לעשות עוד הפקה ועוד הפקה, ולמצוא עוד שיר, ולהתחבר לעוד אנשים, ולהיות קיימת, ולהיות יכולה פשוט להביע את עצמי כזמרת. אני עושה את זה כל השנים, אז זה מה שאני רוצה להמשיך לעשות. עד, תדע. עד 120 בבריאות טובה. אני מתכננת עד 120. בבריאות טובה, עם כמה וכמה נכדים מסביבך. לגמרי, החוויה שלי עם יולי שלי, זה חוויה באמת מיוחדת. תגידי לי איזה משפט על סבתאות, ספרי לי מה זה סבתאות. רק כשמגיעים לזה מבינים, זה תשמעי מכל סבתא או סבא. זאת חוויה באמת מיוחדת ונפלאה, זה קשר מאוד מאוד מיוחד, שאין בו, הוא חופשי יותר, הוא משוחרר יותר, אין בו את הצורך לחנך, אין את המטענים שנוצרים בדרך כלל כשמגדלים ילדים, אז נוצר סוג של מטען, ואם עם נכדים אין את הדבר הזה, אז יש את הפיור הנקי הזה של ה... של הכיף והשמחה, ואתה גם בגיל בוגר יותר, אז אתה יכול להסתכל על זה ביותר בשלוות נפש. וכמובן, יולי שלי, היא הכי בעולם. ברור. היא הכי נבונה והכיבה. ברור. לפני זה חודשם הייתה לי שיחה עם אסנת וישינסקי, אחרי שלפני שנה וחצי גם הייתה פה והערכנו אותה. והיא מספרת עם כל הסיפור על ליאור, על האובדן של ליאור, על זה שעכשיו היא סבתא, ואז היא אומרת, פתאום הפנים, את יודעת, הרשת הפנים, ככה נהיה איזושהי סומק של משהו טהור ותמים. אוי, היא אומרת, אוי. פתאום הכל משתבש ככה, נמס. זה רק להגיד, אוי, כן, לגמרי. זה מועדון אקסלוסיבי, סבתאות. זה מועדון אקסלוסיבי. כן, לגמרי. ואני מקווה שגם יולי חווה את זה בכיף. היא אמרה לי פעם שאני סבתא טובה. בת כמה היא? היא בת 5. וכמה רחוק ממך היא פיזית? מה את אומרת? כמה רחוק היא פיזית ממך? אני ממש לידי, אמא, הם גרים ממש לידי, והסבתא השנייה גם גרה, אז אנחנו ככה
חולקות בחוויה, וכן, אני הרבה איתה, אני משתדלת כמה שיותר. זה פשוט ממלא אותי. זה ממלא אותי, וגם אמרתי לה, אני מוצאת את עצמי כשאני על הבמה, נניח באיזשהו, מוצאת עצמי באיזשהו קושי, אני חושבת על זה שאני אראה אותה מחר, זה ממיס. יש משהו גם בילדים בכלל, שממיס כל מטען. אז זה קטע, גם הקטע הפיזיולוגי וגם הלא. כי בפיזיולוגיה אומרים ש... אני יודעת שאומרים את זה, אני לא תחום את זה בלדינו, אבל כאילו אומרים, אין אהבה יותר גדולה לילד שלך מאשר לילד שלו. זאת אומרת, כל כמה שהילד שלך הוא החיים שלך, אתה תוציא מהפה ותיתן, כאילו, החיים, עד שמגיע הילד שלו, ואז אתה אומר, רגע, סליחה, יש פה משהו אחר. אין אהבה יותר גדולה לילד שלך מאשר לילד שלו. שזה כאילו הופך את כל הסבתאות לאיזשהו משהו של קסם. קסם. המילה היא קסם לגמרי. ועכשיו היה קצת קשה, כי בקורונה, כמובן, שהפרידו בינינו, אז היה 3 חודשים של געגוע אינסופי. זה אחד הקשיים. אבל כמובן, המפגש המחודש זה אושר גדול. זה כיף. התחבקתם בזום? היינו בזום, כן, התחבקנו בזום. עשינו הכל בזום. כן, בסדר. אבל כבר זהו, כבר חזרנו להתחבק באמת. איזה כיף. שלומית אהרון, מה לאחל לך שאין לך? מה? היום מאחלים בריאות, נכון? בריאות. לפני הכל ואחרי הכל וראשון במעלה, וכלום לא שווה בלי זה. אחד משמעית אקסיומה. אחרי הבריאות. שכולם יהיו בריאים סביבי, ובאמת להמשיך וליצור, ולהמשיך ולמצוא, ושהחיים יפתיעו אותי. שכל פעם אני אופתע משיר חדש שפתאום אני אגלה, או מרעיון חדש לאיזה מופע חדש, כן, ושהכל ייפתח, ושנוכל לחזור לחיים נורמליים מהר. אמן. אז אני רוצה להגיד לך שקודם כל נשארת יפהפייה, פשוט אישה יפה. תודה רבה. זה כאילו לא... כאילו עכשיו אני רואה אותך על המסך בבית של ההורים שלי, ואני בת 15, וככה אני רואה אותך. כאילו... קצת. אני אומרת שאם אומרים לי קצת, אני מאמינה. טלטלים, שובבה, יפה, מוארת. משהו מרמז כזה, ככה, עם איזה... איך אומרים ג'סטרס? תכף תבוא. משהו מאוד שובב, מאוד נשי, מאוד פתוח. הנה, זה את, זה נשאר. אנחנו לא סופרים קמטים, גם את שלי לא, by the way, לא סופרים. סופרים מהות, במהות נשאר אותו דבר. אני בפנימיות מרגישה אותו דבר, כלומר, אני מרגישה מורחבת יותר, אבל אני מרגישה מאוד את הפנימיות שלי, יותר מאשר את החיצוניות. תשומת הלב שלי לפנימיות, למה שקצת מעבר. אז אולי זה עוזר קצת. זה משפט שאני אומרת... זה עוזר לי. ברור. זה משפט שאני אומרת כמעט בכל שידור, If you cannot go outside, go inside. לגמרי. ודרך הפנימיות גם אפשר לצאת החוצה באופן יותר נכון. אבל קודם כל לחטט בפנים. קודם כל לחטט בפנים. לחטט, להתבונן, להסתכל, לחוש, להרגיש. קודם כל בבפנוכו. זה הכי חשוב. ושם זה נצחי, כן? לגמרי. זה פורגות, זה שלנו, זה לעד. תקשיבי, אנחנו ככה בזבזנו באהבה ובאלגנטיות יותר 3/4 שעה. באמת? אף עלה... בלי שיר אחד, בלי הפסקת פרסומות, בלי כלום, פשוט אפה. היה לי לעונג. היה לי גם, אפה גם לי השעה. איזה? 3/4 שעה. ותודה לך על הפרגון ועל האור שאת שולחת סביבך. ענקית. זה באנו, באנו לפזר. אז אנחנו מפזרים. ואת מאוד מתעניינת, תודה על ההתעניינות, זה מאוד מחמיא, שאת מתעניינת ושואלת וחשוב לך. אני בודקת וחשוב לי, ברמה האנושית חשוב לי מאוד. אני רוצה להגיד עוד שנייה כמה דברים פה. אוי, מזל דבוש מתוקות, מתוקה את. נורית כותבת לך שיש לך קול מרגיע ומלטף. די, מכורה לך, מאתמול היא זה. חמודה. איזה כיף לצפות בכן, בנות ישראל המתוקות. ושלומית לא השתנתה, מה אני אמרתי? שלומית לא השתנתה יפה כמו תמיד. השתכנעתי. בבקשה, שלומית לא השתנתה יפה כמו תמיד. תודה. לא אתבקר. תודה לך, טליה, על מי שאת. חן חן.
יאללה, טליה, בקרוב אצלך סבתא. תרגעי, לבנת. אני עוד לא, עוד מעט. חבר'ה, ממש מלא תודות, באמת. איזה כיף של קהילת נשים, את לא מבינה. ישראל הקטנה, יש פה קבוצת נשים שאפשר למס מרוב יופי. אני יודעת אפשר להתנות לכל מיני מקומות כאלה. נהדר, זה נהדר. אחרי זה אנחנו נכתוב לכולן תודה. אני רוצה להגיד לך תודה גדולה. It was a pleasure. שניפגש בפנים שמחים וטובים. שמחים במהרה. תודה. תודה רבה לוס אנג'לס. תודה רבה לחוף המזרחי, ניו יורקים. תודה רבה ישראל. תהיו לי בריאים, ניפגש בפעם הבאה, טליה. ביי שלומית. ביי, טליה. ביי ביי, כל טוב.